אוקיי, שלום חברים, היום אני הולך ללמד אתכם איך לעשות הליכה באקשנסקריפט 3. את המשחק הליכה, ואם יהיה גם זמן קפיצה. מקסימום אני אעשה את זה בחלק אחר. אוקיי, אז בעצם מה שאני הולך ללמד אתכם היום זה כשלוחצים על החצים, אז הדמות זזה הצידה, הנה ככה. תתעלמו מהעיצוב, זה לא היה הכי מושקע. אתם רואים איך הוא הולך. אוקיי, וגם קפיצה אם יהיה זמן. זהו. וכמובן שימו לב איך הוא נוחת כמה שיותר על החלק הירוק. זה חשוב. אוקיי, קודם כל מה שצריך לעשות זה תכינו שכבה חדשה ותקראו לה BG, ובה תציירו רקע, לא רקע, את המשטח שהוא הולך עליו, פשוט קו שחור. אם אתם רוצים לעשות יותר מושקע אתם יכולים, לא יודע מה, העיקר שזה יהיה קו ישר וככה אתם יכולים לעשות, אבל הכי חשוב קו ישר לבינתיים, אחר כך תעשו מה שאתם רוצים, לא חשוב המיקום, העיקר שזה יהיה קו ישר ככה. אוקיי, ואז תהפכו את זה לסמל. אחרי שסיימתם לצייר תלחצו F8, ואז תבחרו פה, תקנו לזה שם איך שבא לכם. אני קורא לזה פלטפורם קו תחתון MC, יכולים לקרוא לזה איך שבא לכם. אחרי שהכנתי את זה אתם הולכים לפה, נותנים לזה instance name, שזה השם שיהיה לזה בתכנות. אני אקרא לזה פלטפורם קו תחתון MC. אותו שם, MC זה קיצור למובי קליפ, מי שיודע. אוקיי, ואז עכשיו אתם פותחים שכבה חדשה, קוראים לה מן, או איך שבא לכם, זה לא משנה, אני קורא לה מן, ואתם מציירים בעצם מן. זה לא חשוב לבינתיים, זה בלה בלה בלה. אחרי שציירתם את המן הזה, כמובן עם ראש והכל, תלחצו על F8, זה באמצע, הנקודה השחורה הזאת באמצע, ותקנו לזה איזה שם שבא לכם, אני אקרא לזה מן. אני הכנתי כבר סמל כזה. עכשיו תיכנסו לתוך הסמל, ותלחצו ותעשו פריים חדש, F6. פריים 6 אבל שדומה, F6, פריים חדש שדומה לפריים הקודם, זה F6. ואז תלחצו בפריים השני על הדמות, F8, תקראו לזה walk. אוקיי, ופה אתם תעשו את האנימציה שלכם להליכה בתוך הסמל הזה. אני עשיתי את זה. עכשיו, אחרי שעשיתם את האנימציה, מה שחשוב זה לכוון את כל המותניים שלו, תמיד, אם תראו איך המותניים, תמיד על הנקודה הלבנה. רואים? זה חשוב, ואז ככה זה נראה כאילו הולך במקום. אוקיי? ותעשו ככה, זה חשוב. על הנקודה הלבנה הזאת פה. המותניים תמיד, אותה נקודה תמיד. אוקיי. אז אתם יכולים לחזור למן ולשים אחד, ולתת לו instance name, תקראו לו מן. עכשיו תשמרו את זה. איפה שבא לכם, אני אשמור את זה בתיקי המשחקים. ואני אקרא לזה הליכה. אוקיי, אחרי ששמרנו, אז עכשיו מגיע קטע חשוב. אתם צריכים להוריד איזה קובץ שאני אתן. אני אתן לכם את הקישור להורדה. הוא קוראים לו key object, שזה מתכנת הכין. זה בשביל שיהיה יותר פשוט, מבחינת שקוראים לו סנקיולר, שיהיה יותר פשוט להכין את הקוד. כולם אומרים מה, זה מסובך נורא באקשנסקריפט 3, אז זה ממש דומה לאקשנסקריפט 2. אוקיי, אז אתם צריכים, חשוב שתורידו את זה ותשימו את זה באותה תיקייה, ותזכרו את השם שנתתם לזה. אז אני קראתי, הנה, אז בואו נראה לכם. שמתי את זה, שמרתי את זה בתיקייה המשחקים, אם אתם זוכרים. אז עכשיו, הנה זה, אתם רואים? זה הקובץ.
זה עם נקודה action script, AS שזה action script, השם של זה key object, שיקחו את זה ותשימו את זה בתיקייה של המשחק. אוקיי, אז עכשיו כדי להשתמש בקובץ הזה key object, אנחנו בעצם קוראים לו בעזרת הפקודה import. import key object. חשוב לרשום את זה בדיוק כמו שזה היה רשום בקובץ עצמו. ואת הנקודה ופסיק וזהו. עכשיו מתחילים. עכשיו כדי להשתמש בקובץ הזה, בשביל להשתמש ב-key object, אז עושים לו משתנה. עכשיו זה כאילו כמו אובייקט. זה כמו אובייקט, אז עושים דבר, ותקראו לזה key, עם K גדולה, נקודתיים. key object, כי אנחנו רוצים שזה יהיה key object, ואז עושים שווה, new key object, ובסוגריים תרשמו stage וסגרו סוגריים, ופסיק ונקודה וזהו. עכשיו עושים stage, ואז אם אתם זוכרים מה זה event, אירוע, אז אנחנו עושים new event, אנחנו עושים event חדש, ואז add event listener, הנה, ואנחנו רוצים לעשות event של enter frame, אז אני רושם event, נקודה, enter, באותיות גדולות, קו תחתון, רואים שזה יקרה 20 פעמים בפריים. ואז אתם רושמים את השם של הפקודה שאתם רוצים שזה, של הפונקציה שאתם רוצים שזה יקרא לה, ואני אקרא לה on enter. נסגור. זהו, עכשיו אז אני משתמש בפונקציה. function on enter, שים נקודתיים event, סוגרים, ונקודתיים void. אוקיי? פותחים סוגריים מסולסלות, ועכשיו מתחילים לרשום את הקוד שלה בתוך זה. זהו, סיימנו עכשיו לקרוא. עכשיו שכל פעם שפרם נכנס, זה יגיע לפונקציה הזאת. עכשיו, אנחנו רוצים עכשיו לדעת מה קורה אם לוחצים ימינה. אז רושמים if, זה אם, באנגלית, key, נקודה, is down. מי שיודע, מי שמכיר action script 2, מכיר את הפקודה הזאת, key, נקודה, right. שזה אומר, אם המקש שלוחצים עליו הוא מקש חצי ימינה, אז פותחים סוגריים מסולסלות, ואז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בעצם שהמן יזוז, אז מן יזוז ימינה, מן נקודה x, אז ה-x של המן, אנחנו רוצים שזה x יגדל, פלוס שווה 3, פלוס שווה 3, אז זה אומר עכשיו שאם לוחצים על ימינה, אז המן זז 3 פיקסלים ימינה. עוד פעם, כל פעם שלוחצים ימינה, כל פריים שיש בו לחיצה ימינה, זה יזוז 3 פיקסלים ימינה. עכשיו אנחנו גם רוצים שזה יהיה לכיוון, שהגוף שלו יהיה לכיוון ימינה. מה זאת אומרת? אם תראו עכשיו, הגוף שלו לכיוון ימינה, אז במקרה הזה אז זה נראה פשוט ככה. אבל אחר כך אנחנו רוצים שהוא יסתובב לכיוון הזה. אז אם הוא יהיה מסובב, הנה אני אעשה פליפ רצה. הנה, אם הוא מסובב עכשיו לפה, אתם רואים? הוא מסובב לפה. הוא מסובב לכיוון הזה, ואנחנו רוצים עכשיו ללכת ימינה, והוא ילך ככה. זה נראה מוזר. אז בשביל זה צריך לעשות את מה שאני הולך לעשות עכשיו.
F9 כדי לחזור לקוד. אוקיי, אז main נקודה scale x שווה 1. זאת אומרת שאנחנו רוצים שזה יהיה במצב הרגיל שלו שהוא הולך ימינה. ואז אנחנו רוצים שזה גם יציג את התזוזה. אז אני רושם main נקודה go to and stop. זאת אומרת שבתוך המן אני רוצה שהוא ילך לפריים השני, כי בפריים השני יש תהליכה. אוקיי? ובודקים אם יש טעויות ברישום. עוד פעם. מה קרה פה? שכחתי לסגור. פה צריך לסגור פעמיים. אוקיי. טוב, אז עכשיו בואו נראה מה קורה. אוי, זה קורה משהו, אני יודע מה הבעיה. פשוט צריך להיכנס לתוכו. ושכחנו לעשות פקודה של סטופ על הפריים הראשון. בפריים הראשון תעשו פקודה סטופ. וזה. אוקיי. עכשיו לשמוע ובואו נראה מה יקרה עכשיו. עכשיו בואו נראה, אני לוחץ עכשיו על חצי ימינה והוא הולך. אוקיי, והוא לא מפסיק ללכת. אוקיי, אז צריך לעשות משהו שיגרום לו להפסיק ללכת, נכון? אז עושים, קודם כל נעשה עוד פקודה, קודם כל נעשה את החץ שמאלה ואז if. בואו לא אסביר כי זה בו אותו דבר. אפשר בעצם להעתיק את זה. ואז לשנות. אז פה, במקום פלוס שווה צריך מינוס שווה. פה, פה, הסקייל X עכשיו צריך להיות לכיוון האחר, אז זה מינוס 1, וזה נשאר על 2. עכשיו זה יכול ללכת גם אחורה. אז עכשיו עושים עוד משהו. else. פה מוסיפים else if. זאת אומרת, בודקים אם זה לחץ לחץ ימינה, אם לא, אז זה לחץ שמאלה. כי אם זה לוחץ גם לחץ ימינה וגם לחץ שמאלה, אז אנחנו לא רוצים שיקרה שום דבר. אז עושים else if. אוקיי? ואז פה עושים else. זאת אומרת, אם זה גם לא זה וגם לא זה, אם זה גם לוחץ ימינה וגם לוחץ שמאלה, אז תעשה ככה. אז אנחנו רוצים שזה ילך לפריים הראשון. main נקודה go to and stop 1. אוקיי? זהו. בואו נראה אם ההליכה עובדת. עובד. אתם יכולים עכשיו לשנות את העיצוב, להוסיף, לשנות כאן את המספרים, את המהירות שהוא ילך, להקטין אותו, להגדיל אותו, וזהו.